שנעצרו ועומדים כפויים כבר 20 שנה. עומדים כפויים כמוני, בלי יכולת להבין במילים את מה שהלב מסרב להאמין. את מה שהפה לא מסוגל לבטא. את שהמוח לא מסוגל לקלוט. את מה שהנשמה ממענת לחוש. נהוג לומר שלאסקימוסים יש 99 מילים כדי לתאר שלג. אבל כמה מילים יש בעולם כדי לתאר כאב פולח את הלב? כמה מילים יתארו געגועים הצופתים את הנשמה? איך אפשר בכלל לתאר 20 שנה בלעדי לירז? לא הזמן ולא לוח השנה, לא הלב ולא הנשמה ולא הפה ולא המוח. כל אלה לא יתארו תחושות החמצה, את הגעגוע ואת הכאב הבלתי פוסק. לירז מלאך שלנו, אנחנו כאקדח טעון, געגועים ושוב ושוב מנציחים את אותם הרגעים, אמא ברקי עליך שומרת בדום, ואנו במשעול הזמן צועדים עם זיכרון עולם. בני בכורי לירז, הכל כל כך שונה מאז, רק געגוע אז, אחוז בנו ולא זז. חופי געגועים אותנו עוטפים ומתמזגים בגלים של שמחת החיים. קופצים ורוגעים, מתנפסים ונשברים, מנסים להאיר את חוף המבטחים. כמו בשיר, יוצרים צללים וגם תווים המתנגדים ברטט השמור לאוהבים. תו אחד, תו מספר עליך לירז. תו אחר תו מספרים עליך לירז. מנסים למצוא עוד איזה סוד או רז. זוכרים אותך יפה, תואר ויפה נפש שלנו, אוהבים אותך עד כלות, הבן יקיר לנו. נוצרים אותך בכל הדרכים, אפילו לדקה, אפילו לרגע לא שוכחים. 20 שנה, 240 חודש, 1040 שבועות, 7305 ימים. ואנחנו נמשיך ללכת שבי אחריך, נזכור אותך בכאב, נחלום אותך בנעוריך ונרגיש אותך עמוק עמוק בתוך הלב.